פרשת ניצבים, זו פרשה שהיא סגולה למי שיש לו ספקות באמונה. בא אליי מישהו שהיה לו מלא ספקות באמונה. אמר לי, הרב, תגיד לי, מי אמר שיש השם? אולי אין. אולי זה נוצר במקרה. מי אמר שהתורה אמיתית? אז אמרתי לו, חביבי, שאל אותך שאלה. אם מישהו ישאל אותך, אם אתה יודע מה יקרה בעוד 100 שנה, אתה יודע לענות תשובה? אמר לי, לא. יש מישהו יודע לענות תשובה? אמר לי, לא. ואם מישהו יגיד לך, אני אגיד לך מה קורה בעוד 100, בעוד 200, בעוד 300, בעוד 500. אמר לי, אין. לא יכול להיות. ואם יש, אמר לי, אין דבר כזה. ואני אראה לך שמישהו אמר לך לפני 3,300 שנה את ההיסטוריה בצורה מדויקת. אמר לי, לא יכול להיות. אמרת, אני אשאל אותך שאלה. תגיד לי, בבקשה. האם זה נכון שהארץ הייתה שממה במשך 1,900 שנה? אמר לי, כן, בוודאות, זה כתוב בכתבים של מרק טווין ואחרים. יפה. זה נכון שארץ ישראל עכשיו פורחת? אולי נכון. זה נכון שיהודים עלו לארץ ב-140 השנים האחרונות? היה פה חצי פרומיל של יהודים, נהיה חצי אחוז, 5%, אנחנו כבר כמעט 50%. אמר לי, נכון. נכון שכבשנו את הארץ? נכון. אמרתי לו, כל זה כתוב בפרשת ניצבים. אמר לי, לא יכול להיות. זה כתוב ברמז, אמרתי, לא, זה כתוב במפורש. כתוב במפורש. כתוב במפורש שהארץ תהיה שממה 2,000 שנה. גופרית ומלח שריפה, כל ארצה לא תזרע ולא תצמיח. ולא יעלה בה כל עשב, כי מהפכת סדום ועמורה, אדמה וצבעים אשר הפך השם באפו וחמתו. כתוב, כך היה 2,000 שנה. כי התורה אומרת, שממו עליה אויביכם ויושבים בה. כך כתוב מפורש. והנה בסוף כתוב, ושבת עד השם אלוקיך, ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים. אמר לי, זה לא יכול להיות שיש פסוק כזה. אמרת לו, הנה, אני אראה לך. אשר יפיצך השם אלוקיך שם, אמן, דחך בקצה השמיים, בניו זילנד, באוסטרליה, באנטרקטיקה, בוונקובר, לא משנה, בקצה הצפוני או הדרומי של הארץ. משם יקבצך השם אלוקיך ומשם יקחך. ולאיפה יביא אותך? לא לאוגנדה, לא לארגנטינה. ויביאך, אדוני אלוהיך, לארץ אשר ירשו אבותיך. ותכבוש אותה נגד כל הסיכויים, וירשתה. ואחרי שתכבוש אותה, יטיבך. יהיה פה שפע כלכלי. בעשור האחרון, אמרתי לו, היורו ירד ב-10% והשקל עלה ב-10%. הדולר ירד, השקל עלה. והרבך מאבותיך. ישראל היא המדינה היחידה בעולם המערבי שהיא גם עשירה וגם הילודה עולה. בעולם הערבי הילודה יורדת. בעולם המערבי הילודה יורדת. הילודה יורדת. בכל העולם הילודה רק יורדת. המקום היחידי בעולם שהילודה עולה, פה. המקום היחידי בעולם שיש עושר ויש ילודה מעל שתי ילדים לאישה, זה פה. פה יש 3.1 ילדים לאישה. אין דבר כזה בעולם בכלל. זה הפסוק מפורש. אבל זה לא רק זה. יש פה הרבה בעל התשובה, ומל השם הלוקח את לבבך ואת לבב זריך. לאהבה את השם הלוקח בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. ולא רק זה, גם ההמשך. תסתכל מה קורה בסוריה, מה קורה בלבנון, ונתן אדוני אלוהיך את כל העלות האלה על אויביך ועל שונאיך אשר עדפוך. אמרתי לו, זה פסוקים מפורשים, חד משמעיים. אין בכל התרבות האנושית, במשך אלפי שנים, אדם אחד שהתנבא על משהו שיקרה בעוד 1,000 או 2,000, או אפילו 100 שנה. אין דבר כזה. ופה אתה רואה שהתורה אומרת לך בדיוק, בדיוק מרבי, לא בנקודה אחת, בשורה שלמה של פרמטרים, מה יהיה ובדיוק כך קורה. אז אם יש לכם ספק, תקראו את פרשת ניצבים, תתבוננו על המציאות, תראו את הפלא המדהים הזה. בהצלחה.